שיטפונות בזק בחבל ארץ הערבה הדרומית הם תופעת טבע עונתית, זמנית, המתרחשת בעונת החורף ובעונות המעבר. קשה לחזות אותם, ובשביל לצפות בהם צריך להיות בזמן הנכון ובמקום הנכון. אנחנו מתרגשים לחלוק איתכם המאזינים את הסיפורים המרתקים של השיטפונות בערבה, השוזרים בתוכם פרטים על ראשית ההתיישבות הציונית בערבה, ומדגימים עד כמה תושבי חבל אילות מחוברים ומושפעים מעוצמות הטבע והמים בנחלי המדבר. פרויקט התיעוד משותף לרשות ניקוז ונחלים ערבה ומרכז קהילה חבל אילות, מחלקת ותיקים ומחלקת מעורבות חברתית מלגות סטודנטים. נעמי שייזף, שין יוד זין פי סופית. אני הגעתי הנה בנובמבר 1957. חברה גרעין בית של הגרעין המייסד מגל וחרב, שזה סיפור בפני עצמו, אבל לא קשור לשיטפונות. גרעין מגל וחרב, גרעין של התנועה המאוחדת, קו משלוש קבוצות, רחובות, חולון והכפר הירוק. אני, בשנתיים האחרונות ללימודיי, למדתי בכפר הירוק שנה מתחת לחבר'ה של מגל וחרב. בכפר הירוק הרעיון היה שמהכפר יוצאים להגשמה בגרעין, עם איזושהי קבוצה, מאיזושהי תנועה. הקבוצה שלי, אנחנו היינו 3 בנות ירושלמיות, חיברנו את החבר'ה שלנו מהכפר לעדה שלנו בתנועה המאוחדת בירושלים, ולקבוצה מהנוער העובד בקן בור רחוב. וזה היה מאוד נחמד, מאוד מוצלח, עד שהתנועות נכנסו באבי הקורה ואמרו אי אפשר. תנועה מאוחדת עם הנוער העובד, אי אפשר ביחד. אז פירקו אותנו, ואז נשארנו קצת עם החבר'ה של בור רחוב, וכבר היה קצת רעוע. בינתיים גרעין מגל וחרב קיבל להתיישבות את אחוזות עין רדיאן. והם אמנם היו גרעין גדול, אבל הם החליטו שהם רוצים להוסיף עוד אנשים. אז שלחו 2 חבר'ה, את אינון ואת פיץ, לשכנע אותנו להצטרף אליהם. אז באנו הנה, נתן לנו טנדר, הגענו דרך הערבה, הגענו הנה מאובקים, באנו לחדר אוכל והלכנו להתקלח. אני קיבצתי את החולצה ותליתי אותה, נכנסתי למקלחת, כשיצאתי החולצה הייתה יבשה, אמרתי, זה המקום בשבילי. עליתי לבריכה, הסתכלתי על הרי אדום, כבר הייתי פה לפני זה בטיולי תנועה, ידעתי מה זה, אמרתי, זהו, כאן אני נשארת. ככה הגעתי. אז בעצם עשינו טירונות, באנו הנה ויצאנו לשלט. מזג אוויר לטעמי, אני לא אוהבת קור, אני אוהבת חום עד דרגה מסוימת, אני לא כך אוהבת נגיד מ-42 מעלות ומעלה כבר לא ממש, בהתחלה גם עבדתי בשדה, ובהתחלה גם לא היו לנו מזגנים, וזה היה קשה, והיה נורא נחמד כי היינו צעירים, אבל לא היה קל. עכשיו אני חיה בין המזגנים כשחם מדי, וקר לי מדי עדיין בחורף, אבל לא כמו בירושלים, אז זה בסדר. ויבש פה, לא מזהים. היו פה בזמנו סופות מטורפות, אנחנו אמרנו שיש אלוהים, כי כל יום שישי הייתה סופת חול נורא. בשנים האחרונות כמעט שאין סופות, יש אבל לא הרבה, והן גם לא צמתיות כאלה. זאת אומרת, יש לפעמים ברוחות מאוד חזקות, משברות ענפים, לפעמים אפילו עוקרות עצים, אבל אין כמעט סופות חול. את לא ראית לאן את הולכת. לפעמים יש באמת ימים נורא חמים, וגם דרך אגב שנים שאפילו היו פה מינוס 10 מעלות בחורף, שזה דרמטי. בשנים האחרונות נראה לי שקצת יותר מאוזן, הטמפרטורה הממוצעת עלתה. זאת אומרת, שבאנו הנה בקיץ הממוצע היה 39 ועכשיו מעלה מ-40. היו לנו פה כמובן שיטפונות, שזה היה מאוד מעניין, שהם לא בהכרח גשם שיורד עלינו. מים שמגיעים ממערב, בזמנו גם באמת השיטפונות היו מגיעים לתוך הערבה, והיה מאוד מעניין להיכנס לתוך הערבה, גדר גבול לא הייתה, אפשר היה להגיע למרחקים יחד עם המים, בכל אופן אלה דברים מאוד מרשימים, כשפתאום בא אליך זרם מים כזה. השיטפון שעליו רציתי לספר, שאני חושבת שכבר סיפרו עליו, זה השיטפון שהיה או ב3 או ב4 במאי 1960, תמיד היה ויכוח ביני לבין בעלי המנוח, אפשר אולי לחפש את זה ברשומות.
אני לא יודעת אם שמעתם פעם את שימו של ינקלה זיידה, שהאיש שבנה את כל הערבה, בזמנו משרד השיכון והסוכנות היהודית היו גוף משולב. הוא בעצם שם את ידו לבעלי קראו, שמו היה יגאל שייזף, אבל קראו לו שרפי. שם את ידו על שרפי ואמר לו, אתה תהיה איש הבניין. ואכן הוא היה איש הבניין פה. סיפור מתחיל לפני השיטפון, הוא כבר נתקע בשיטפונות בחייו, פעם הוא נתקע בנחל צין, באיזה טיול וכן הלאה, והוא אמר שמוכרחים לבנות פה סכר, כי המים באים מוואדי שנקרא אצלנו ואדי מזבלה, כי הוואדי שם הייתה המזבלה של ההחזות, והוא אמר שצריך לבנות סכר וצחקו עליו, ואמרו לו, מה אתה מבלבל את המוח? זהו, ואז הגיע 3-4 במאי, יום יפה, לא שום דבר מיוחד, ואנחנו הלכנו לנקות את הדירות הראשונות שלנו, כי עד אז גרנו בצריפים, עוד לפני זה היו כאלה שגרו באוהלים, ואנחנו באים עם המטאטאים והמגבים וכל זה, מתחילים לנקות את הבית, פתאום אחד מהחבר'ה רץ בחוץ וצועק, חיות רצות בוואדי, חיות רצות בוואדי, יצאנו לראות איזה חיות רצות בוואדי, מסתבר הרי לפני השיטפון יש, השיטפון בא בנד, ולפניו יש משב רוח, אבל המים היו יותר חזקים, והמים זרמו וכיסו את כל השטח של הבתים החדשים, עד מה שהיה אז חדר אוכל, כל השטח שבעצם הבנוי של הקיבוץ מתמלא במים. המים המשיכו לזרום מזרחה, הכניסו לתוך הלול, היה אז לול חדש, הם הציפו את הלול, וכבר חשבנו לפוצץ את הקיר, אבל בסוף איכשהו המים התחילו להתחתר מתחת לקיר ויצאו החוצה, וזרמו לתוך הערבה, ובאותו יום גמרו למלא בור תחמיץ. המים שטפו את כל התחמיץ מחוץ לבור, ומאז ביוטבתה לא עשו תחמיץ. טוב, אז עכשיו צריך לבנות סכר. ואכן בנו סכר. פסח 1963, אני עבדתי ערב, מה שנקרא, זאת אומרת, הייתי אחראית על מטבח לארוחת הערב. וחוץ מזה שרתי במקהלה, כי פסח אצלנו היה עניין מאוד גדול, שחצי הקיבוץ היה במקהלה וחצי הקיבוץ ישב בקהל, והוריי היו אמורים להגיע הנה. והרי יש שיטפון במכתש רמון. בקיצור, הוציאו מפה איזה טרקטור עם עגלה או משהו, לנסות לחלץ את ההורים. ובקיצור, אי אפשר היה לעבור. ואנחנו נשארנו ככה לחוג את הסדר, בלי רוב האורחים שלנו, בלב קצת כבד, אבל היה סדר נורא שמח, למרות זה. למחרת, שכחו המים, כל האורחים הגיעו הנה, הוריי ברכב שלהם, והאחרים במה שהסיע אותם, ואמא שלי אמרה לי, איזה יופי, 50 וכמה שנים אני חוגגת ליל הסדר. פעם ראשונה ראיתי שיטפון. ערב יום כיפור, 65 או 66. הייתי בצפון, טיילתי עם אבא שלי ביפו, אני יודעת מה, עליתי על האוטובוס, יום שמיים בהירים, נהדר, אנחנו מגיעים למצפה, מתחתנו חתיכת שיטפון. טוב, מה עושים? ערב יום כיפור. מחכים, שום דבר. בינתיים בא מולנו מסעית, מישהו שכנראה החליט שהוא מוכרח להגיע ליום כיפור הביתה. נכנס, הכביש נשבר תחתיו, הוא איכשהו טיפס על הקבינה נעמד למעלה. מאחורינו הגיע איזה לנדרובר שהוא חשב שהוא יצליח. נכנס, המכונית התחילה להיסחף, הוא איכשהו הצליח לצאת ממנה ולעמוד על הגדה. זהו, וככה אנחנו חיכינו עד ששכחו המים, הפליטים עלו אלינו לאוטובוס ונסענו דרומה, והגענו כבר היה חושך, הגענו עד הפרן, במקום שיש בו העלייה הזו שהכביש מתפתל, והאוטובוס ככה נוסע בפסי המהירות, איזה שני אנשים קופצים מולנו, עושים ככה, היו שם בדואים, כבר לא עצרנו, האוטובוס נכנס תוך המים והתחיל להיסחף. אבל איכשהו הצלחנו לצאת, אבל נכנס אבן לרדיאטור, אי אפשר לזוז. אז הנהג אומר,
ושני חבר'ה, תלכו קדימה, אולי עכשיו, בימים ההם לא נסע שום דבר בכבישים, בטח לא ערב יום כיפור. אגד אילת באיזשהו שלב הבינו שחסר להם אוטובוס. אז הם שלחו אוטובוס לקראתנו, וככה הגענו באמצע הלילה הביתה. עכשיו, העניין הוא שבאמת באופן די מעניין, הרי זה לא בגלל שירד גשם עלינו. ירד גשם איפשהו שם למעלה, ופתאום הגיעו המים. מה שמעניין, לפני 9 ו10 שנים בערך, היו שנתיים שכל הסתיו היו שיטפונות דווקא בינינו לבין אילת, על הכביש. ויש שנים שבכלל אין, יש שנים שפתאום יש איזו זרימה, ואז היו לאורך תקופה שבסתיו, לאורך זה פרק זמן של כמה שיטפונות רציניים על הכביש. בשנה שעברה לי יותר מ100 מילימטר בגינה. בעניין שיטפונות, שזה נהדר לראות, לא צריך להכניס רגע לשם. תודה שהאזנתם לנו. נשתמע בפרק הבא. כל הפרקים זמינים באתר רשות ניקוז ונחלים ערבה, באתר המועצה חבל אילות, בכל הפלטפורמות.